ciudad se הושתל עבר של חייל שנהרג בערבי. הנושא מתחלק לשני חלקים. האם מותר הדבר הזה או לא? ידוע, אסור לחלל שבת בשביל גוי. אבל ועד ארבע ארצות אמרתי כן שכן, משום איבה יעשו פוגרומים וכו'. אמנם פה זה לא בדיוק שהוא עומד למות, ו וגם האיסור לתרום איברים אחרי המוות הוא פחות חמור מחילול שבת. ניבול המת, הנאה מן המת, קבורת המת. ניבול המת, אולי זה לא ניבול. אדרבה, הוא שמח שהוא עושה חסד. ניבול המת. הנאה מן המת, נכון, אסור. אבל שוב, אם זה בשביל מצווה, זה הנאה מותרת. קבורה, אותו דבר. יש אומרים שלא צריך קבורה, כי הוא לא מת, הוא נשתל בגוף של אדם חי וקם לתחייה. לכן, מותר ומצווה לתרום ליהודי איברים. יש בזה גם צד של פיקוח נפש, לא מיידי, אבל לטווח ארוך. שתי ריאות, לב, שתי כליות, לא יודע מה עוד, עיניים, סומה חשוב כמת, לא זוכר. כבד, טחול, לא זוכר. עכשיו, לגבי הגוי. הערבים תורמים איברים. כנראה בקוראן לא כתוב שיש בזה בעיה. ערבים תורמים הרבה איברים. הם תורמים הרבה וגם העולים מרוסיה. כי הם אתאיסטים וזה לא מעניין אותם כזה. עכשיו, אם אתה לא תתרום לערבים, ערבים לא יתרמו לך. יוצא שכשאתה תורם לערבי, אתה תורם ליהודי, בעקיפין. יפה מאוד. יתר על כן, אנחנו קשורים לארגונים בינלאומיים של תרומת איברים. אי אפשר לתרום כל איבר לכל אחד לכל אחד. תלוי בסוג אדם, תלוי בזוב, יש סוגים נדירים מאוד. מקבלים תרומות מחוץ לארץ. אם אתה לא תתרום לערבים, או לגויים שונים, לא תקבל תרומות מחוץ לארץ. יוצא שבעקיפין אתה תורם ליהודי, הוא מציל יהודי, ולכן זה בסדר גמור. אני לא בקיא בפרטים. המשפחה, זה לא קשור לה. מה המשפחה קשורה לנושא? הם לא בעלים על הגוף של הבן, של הבת. אלא במדינת ישראל לא יעשו את זה בלי אישור ההורים, אחרי זה יעשה שערוריה. למה פה עשו? אני לא יודע. אבל הגוף לא שייך להם. ואם זה פיקוח נפש, מותר. לא שואלים אותם. אני לא בקיא בפרשה הזאת. שאלה?
האם אני לומד בישיבה כדי להיות תלמיד חכם? לא. אתה לומד בגלל המצווה ללמוד. יש מצווה ללמוד בשביל ריבונו של עולם, כדי שהאור האלוקי יתפשט בעם ישראל ומתוך כך בהוויה. אתה לומד תורה להשאיר את עם ישראל בכוחות רוחניים. זה שני סוגי לשמה. כיבואר בספר אורות התורה, פרק ב'. אם אדם לומד תורה בשביל עצמו, להיות תלמיד חכם או דבר כזה, יש בזה צד לא לשמה. צד, לא ברור, אבל צד כזה. בגמרא, חדי לך נפשי, לך קרית, לך שנית. תשמחי נפשי, בשבילך למדתי מקרא, בשבילך למדתי משנה. מקשה הגמרא, מה בשבילו? בשביל הנשמה שלו? הרי לולא תורתי, יום ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. התורה מחזיקה כל חוקות שמיים וארץ. נכון. אבל עכשיו, הדתא דנפשי אביד. הוא צריך ללמוד טוב, ולהיות שמח שהוא לומד טוב. הוא לא יכול לומר, חברותא, בוא, נלמד לקיום שמיים וארץ. מה אתה רוצה? מדבר עברית ברורה. כלומר, הוא לומד בשביל עצמו, זה קנה מידה. אבל המטרה זה בשביל ריבונו של עולם, או בשביל עם ישראל, שזה אותו דבר. האור האלוקי בעולם זה כנסת ישראל. אבל הוא צריך ללמוד בצורה נכונה. ולא מרפת. זה בשביל ריבונו של עולם, נלמד, בלגן, העיקר לומדים. צריך ללמוד כמו שצריך ללמוד. אבל אנחנו, גם כתוב, נדרים, שלא יאמר אדם, אלמד תורה, כדי שיקראוני רבי, שיקראוני חכם. לא. אלא עשה דברים לשם פועלם ודבר בהם לשמם, לשם שמיים. וסוף הטובה לבוא. כלומר, זה ברור, שאם תלמד כמו שצריך, בסוף תהיה תלמיד חכם. ויכבדו אותך וכולו. אבל זה ידיעה. זה לא רצון. כמו בלכות שבת. גורר אדם איתה כיסא בספסל אף על פי שיעשה חריץ, אבל הוא לא מתכוון לעשות חריץ. אבל הוא יודע שזה יעשה חריץ. אם זה פסיק רשע. יש עוד ידיעה. אין לו רצון. האדם יודע שאם הוא לומד תורה כמו שצריך, הוא יהיה תלמיד חכם. אבל זה לא מה שהוא מחפש. הוא מחפש לעשות רצון השם, להביא טובה לעם ישראל. ודאי, הוא יודע שיהיה תלמיד חכם, ככה בנויות הישיבות מזמן משה רבינו. שמי שלומד בפנים, הוא נעשה תלמיד חכם. ככה זה בנוי. אין הרבה שינויים. בישיבות מאז, יש חשמל, לא יודע מה יש עוד, אבל אין שינויים יסודיים. ככה בנויה ישיבה. וכמובן, יש כללים, אנחנו לומדים בישיבה, ממחי דברים. זה מה שנקרא אצל, בפיזיקה, קופסה שחורה, black box. יש קופסה שחורה. input output קלט פלט אתה לוחץ פה לכפתור זה מדליק שם מה קורה בפנים אני לא יודע אבל אני יודע שעכשיו אדם נכנס לישיבה input הוא יודע שהוא יוצא מן הישיבה output תלמיד חכם מסכת יבמות סמך ג' רבי עקיבא חותנו, מן כלב הסבוע, כעס עליו. מה הוא הולך ללמוד תורה, ואיזה ביטול, זן, יד שפיות. הוא הדיר אותו מנכסיו.
אחר כך הוא בא עם 24,000 תלמידים. אז חותנו אמרנו, אולי הגיע הזמן לעשות לו התרת נדרים. סיפר לו את הסיפור, הוא לא יודע שזה רבי עקיבא. אמר לו, אם היית יודע שבסוף הוא ידע משנה, הייתי נודר? לא, אם הייתי יודע שאם לא חומש לא הייתי נודר. זה אני, הותר הנדר. כלומר, איך מתירים נדר? מבררים שכשהוא נדר, הוא לא לקח בחשבון גורם שאם הוא היה יודע אותו, היה חושב עליו, לא היה נודר. אני ברוגז איתך, אתה לא נכנס אל סי יותר בבית, אבל התארסתי איתך אתמול. קשנס, לא ידעתי, לא הייתי נודר. קושיית התוספות, אין מתירים בנולד. כלומר, אם הוא יתארס עם ביתו אתמול, אפשר להתיר. אבל אם הוא יתארס עוד חודשיים, אי אפשר להתיר למפרע. על פי הנולד, כלומר, לו ידעתי שעוד חודשיים הוא יתארס עם ביתי, אז לא הייתי. אף אחד לא יודע את הנולד. לא מתירים בנולד. באותו רגע, רבי עקיבא היה מארץ. ולכן הוא החרים אותו. גם אם היה יודע שאחר כך יהיה תלמיד חכם, אי אפשר להתיר את הנדר, לקושיית התוספות, תירוץ התוספות. באותו רגע הוא כבר נכנס לישיבה. ומי שנכנס לישיבה, הוא יוצא תלמיד חכם. זה לא נולד, זה כבר עכשיו, זה פה בכיס. כמובן, יש מדרגות בתלמידי חכמים. יש תלמיד חכם גדול, תלמיד חכם קטן, תלמיד חכם כיס, זה לא משנה. זה כבר לא קובע. הוא תלמיד חכם. לומד תורה, יודע תורה, מתנהג על פי תורה. ככה בנויה הישיבה. במיוחד הישיבות שייסד רבי חיים וולוז'ין. כי החסידים לא היו שבעי רצון מהחסידים. ומהדרך שלהם. אמר רב חיים מוולוז'ין, לשלול זה לא מועיל כלום, צריך חלופה. כתב חלופה, הביא לגאון מווילנה רבו, רבו הסתכל, מה שלום המשפחה שלו? לא התייחס. לא אמר כן, לא אמר לו. טוב, כנראה יש פה בעיה, חשב על זה עוד שנה, חזר, מעולה, תעשה מיד. אז למה הרב לא אמר לי מיד? כי התלהבת. מבינים? אדם התלהב, ההתלהבות יכולה להיעלם. עכשיו לא התלהבת. מיד מחר. מה המיוחד? קודם למדו בבית מדרש. קלויס ביידיש. קלויס. מה זה קלויס? בית מדרש. בית נסת, באים ולומדים. ילדים, מבוגרים, זקנים, תלמידי חכמים, פשוטים, בעלי בתים, לומדים. הנער יש לו שאלה, רואה איש עם זקן, שואל אותו. ולפעמים תלמידי חכמים מתווכחים, וכולם מסביב מקשיבים, כמו הכולל מברוד, שהיה שם רבי שלמה קלוגר, הייתה שאלה קשה, היו שולחים לקלויס, היו מתווכחים, מוצאים פסק הלכה. הבעיה עם בית המדרש המכונה ביידיש קלויס, שזה יצאו משם תלמידי חכמים, המוכשרים יצאו, הבינוניים לא, והחלשים לא. מה, הוא לא שב, לומד, פעמים מקשיב, אלא הוא סידר. שור א', שור ב', שור ג', שור ד', ה', ו', ז', כזה, כאן למען ספסקה רשת, לאט לאט, ואז הוא יוצא תלמיד חכם. כי מובילים אותו שלב, שלב, מדרגה, מדרגה. לכן גם אם הוא נכנס, חלש בשכל, לא מבין כלום, לא יודע באיזה כיוון מחזיקים את הגמרא, לא יודע לקרוא עברית, לא יודע רק אנגלית או ספרדית, לא משנה. שלב, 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 בסוף יוצא תלמיד חכם. גם אם הוא בינוני, גם אם הוא חלש. וכל הישיבות היו חלשים, יצאו תלמידי חכמים, כולל בישיבה הזאת. והיו גאונים שלא יצאו תלמידי חכמים, כי הם לא רצו. הרמב״ם
קובע בהלכות תלמוד תורה. מי יכול להיות תלמיד חכם? מי יזכה לכתרה של תורה? אולי הוא לא מתאים. לא כל אחד יכול להיות רופא. הוא יהרוג אנשים, יש פחידות. לא כל אחד יכול להיות שוטר, לא יכול להיות קורס קצינים, לא כל אחד ויכול אחד. מי יכול להיות תלמיד חכם? אומר הרמב״ם, כל מי שירצה. הוא יכול, שנאמר תורה סימן משה, מורשה קהילת יעקב. אבל אם הוא לא רוצה, זה לא יעזור. אז הוא למד בישיבה, הוא גאון, מה שלוקח לי 5 שעות להבין, זה לוקח לו 5 דקות, אבל הוא לא אוהב ללמוד, אז מה, תן לו מכות? הרי הוא גומר, מוכר גרעינים באפולה, אבל זה לא, אי אפשר להכריח. אבל מי שרוצה, הוא יכול. זה הכל. רוצה. ולא משנה שום תנאי, כמובן, כמובן. מורשה לקהילת יעקב. לא יפנים ואנשים כאלה. אלא הוא רוצה. ייקח זמן, וכולו, אבל בסוף, גם אם הוא חלש. היו 2 חלשים, בעם ישראל קראו להם 2 הטיפשים, אסור, אבל ככה קראו להם, באמת היו חלשים. הגיעו לגיל 40 ולא הבינו כלום, ובגיל 40 התחילו להבין. רבי עקיבא ועוד מי ששכחתי. חלש. והנה, הוא נעשה את תלמיד החכם הכי גדול בעם ישראל, רבי עקיבא. אם כן, זה לא משנה. אבל, שואל המאירי, אם הוא לא מבין, אז זה ייקח לו זמן. אומר המאירי, אז הוא חייב ללמוד בישיבה יותר שנים. שואלים את זה כשאלות קידבק. אני בקושי מבין, אתה תישאר, לא 10 שנים, 20 שנה. רבן גמליאל, רבן יוחנן בן זכאי, בגיל 40 התחיל ללמוד, 40 שנה למד. כבר היה התחיל בגיל 80, 40 שנה לימד. נכון? כנראה היה לו קשה להבין, 40 שנה למד. ועוד, אז מי שפה מתקשה בגמרא, אנחנו יודעים מי הוא, חותם פה 39 שנים. 40 יקנו לא יוסיף, אז 39 שנים. אבל יש רק תנאי אחד, הוא רוצה. צריך להיות עקשן. פתגם בישיבה של הגאון מווילנה, העקשן יצליח. ואני כשהייתי ילד, מעשה רב, סבלתי מעשה רב, סבלתי צער בעלי חיים, ללמוד גרמנית. זה קשה שפה, זה איום ונורא. אומנם אומרים שזה שפה יפה, יכול להיות, אבל היא שפה קשה. אבל מה? אני זוכר איך קראו לספר. ורוויל דר קן. מי שרוצה, הוא יכול. מי שרוצה ללמוד גרמנית, הוא יכול ללמוד גרמנית. לא נכון. לא נכון. אלא אם כן הוא נולד עם גנים גרמנים. זאת הגרמנית אשר פקד היטלר. מורשה קהילת היטלר. אבל התורה, כן, מי שרוצה, זה התנאי היחיד, הוא יכול. יותר זמן, פחות זמן, זה לא משנה. למה דיברנו על כל זה? אבל האדם הוא לא לומד כדי להיות תלמיד חכם. כמו שיש, שואלים אותי שאלה, מה אני עוד צריך לעשות כדי להיות גדול הדור? זה בלבד. יש יותר ענבים. מגדולי הדור. הוא מסכים שעוד ילד. עזוב גדולי הדור, עזוב. תלמד. כל אחד כפי כוחו. כל אחד לומד מה שהוא יכול. ואחד המרבה, אחד הממעיט. בלבד שלך וליבול השמיים. הוא עושה כמיטב יכולתו. אז הוא יקר בעיני הקדוש ברוך הוא. אחד לא יכול ללמוד הרבה, הוא עובד קשה וכו'. לא משנה. הוא עושה מה שהוא יכול, סייעתא דשמיא. על פי המאמץ. זה לא אומר שמעכשיו כולם צריכים ללמוד 18 שעות ביממה ולא לאכול ולא לישון ולא ולא. ודאי, צריך לחיות רגיל. אבל לדעת, כל אחד יכול להיות תלמיד חכם. אם הוא רוצה. אבל לא בשביל זה הוא לומד.
הוא לומד כי זה מצווה אלוקית, הוא לומד בשביל עם ישראל. ללמוד בשביל עם ישראל, זה נימוק גדול. כי הדור שלנו הוא דור אידיאליסטי, מאוד אידיאליסטי בשביל עם ישראל. אני הולך לצבא בשביל עם ישראל, אני מקים גבעות בשביל עם ישראל, אני מקים חוות בשביל עם ישראל, אני לומד כלכלה בשביל עם ישראל. הוא אוהב את עם ישראל, מוסר נפשו. אז תלמד תורה בשביל עם ישראל. מה אם אני אלמד תורה, זה יועיל עם ישראל? כן. למה לא אמרתם קודם? חבל שלא אמרתם. יש הרבה בעיות בעם ישראל, שמתם לב? מה הפתרון של כל הבעיות? יש רק פתרון אחד. ללמוד תורה, ללמד תורה, אין פתרונות פלא. ככל שזה יתפשט באומה, יותר זה ירפא את עם ישראל. ירפא את החילוני, ירפא את החרדים, ירפא את הצבא, ירפא את הפוליטיקה, ירפא את הכל. אין לנו תרופת פלא אחרת. הכל יתרפא על ידי לימוד תורה. לא כל בשרו, מרפא. זה התרופה, התורה. זה באמת, אם ככה אני אלמד תורה, תרופה לעם ישראל. עד כאן. אגב, הרמב״ם, תלמיד חכמים. לא תלמיד חכם, אלא ראשי תיבות וזה. וכשלמדתי פעם בישיבה, מעשה רב, היה אחד שאהב להסביר שהוא תלמיד חכם. מישהו דחף בפינה, כבוד תלמיד חכם. מישהו פעם, כבוד תלמיד חכם. כל פעם הזכיר שהוא תלמיד חכם. לא יודע מה היה תלמיד חכם, אבל הוא הבגין שהוא תלמיד חכם. יום אחד אמרתי לו, אתה תלמיד של איזה חכם? כי הוא תלמיד של עצמו. אני תלמיד של חכם. אומנם אני לא יודע הרבה, אבל אני תלמיד של חכם. טוב.